אני שמתי לב שהם כל הזמן רבים. היא נהייתה בן אדם שונה פשוט, אבל הוא מתעצבן ברמות מטורפות. לא דיברנו אחרי זה יומיים שלמים. וואו. ואז היא אומרת לי כאילו, לא היה לי טלפון, הוא נשבר. בואי נחשוב למה הוא נשבר. ואמא שלה אמרה, טוב, אנחנו הולכים לזה למשטרה. בפרק של היום נערך את יוליה קר, יועצת בית הספר תיכון כבר 13 שנים, ובנוסף נראיין את מישל רזייב, תלמידת כיתה י"ב, שחברתה הקרובה הייתה בזוגיות אלימה. אז היי מישל. היי. בתור התחלה הייתי רוצה שתספרי לי קצת על החברות של שתיכן. ככה איך הכרתן, בקטנה כזה. אוקיי, אני הכרתי את חברה שלי נויה. לפני כזה 3-4 שנים, ואנחנו חברות ממש טובות. יש לנו כאילו חבורה, ובוואטסאפ אנחנו כל הזמן מדברות. כל בוקר אני שולחת לה הודעה, ואנחנו מדברות כאילו על בסיס יומי, ואנחנו חברות באמת טובות. אז כאילו, זה היה משהו שקל לזהות, לראות שהיא עברה את זה, אבל בו זמנית זה משהו שכאילו לא היה קל לזהות, כי אני מכירה אותה כל כך טוב, למצב שהיא כאילו יודעת איך להסתיר את זה בצורה טובה ממני. כי היא יודעת איך אני אגיב, יודעת שאני עד כדי כך היא ידעה שאת תגיבי בצורה כזאת, אז היא כאילו ממש... ניסתה להחביא את זה, כן. ולמה את חושבת? אני חושבת כי היא יודעת שאני אתעצבן בשבילה, היא יודעת שאני לא... כן. היא יודעת שאני אגיד לה כאילו זה לא בסדר שאת עוברת את זה, זה לא... האמת, אני גם חשבתי זה כבוד עצמי שאת צריכה לתת לעצמך, כאילו אני אגיד לה את זה. האמת שאת צודקת לגמרי. אז בואי נגיד, מתי התחלת לשים לב שמשהו לא בסדר? כמו שעכשיו אמרת לי, כאילו שמת לב אבל לא שמת לב. שמתי לב כי היא אמרה לי שהיא התחילה לצאת, חבר שלה, קראו לו כזה יואב, אם זה עוד נכון. מתי בערך זה היה? לפני שנתיים. אוקיי. 2.5 כזה. הם התחילו לצאת כאילו ממש בהתחלה, שהיינו כאילו חברות אחרי שנה וחצי אפילו. וכאילו, אני שמתי לב שהם כל הזמן רבים. והוא רב איתה על הדברים הכי קטנים בעולם. נגיד, היא יוצאת עכשיו בערב, נגיד, לא יודעת, בשעה 7, היא אומרת לו, אני חוזרת עוד שעה וחצי, והיא חוזרת בסוף כאילו ב9. ואז הוא כזה צועק על... הוא מתעצבן מהדבר הזה. בדיוק, אבל הוא מתעצבן ברמות מטורפות. הוא אומר לה, זה לא נורמלי, בסדר, היא חזרה יותר מאוחר, היא הייתה עם חברות שלה, מה אתה מתעצבן כל כך? זה אכן לא מוצדק בכלל, אחרי שאת אומרת לי שאת שמה לב, זאת אומרת, איך את שמה, כאילו היא מספרת לך דברים? כן, היא נגיד כאילו באה אליי ויושבת איתי כאילו בחדר. על המקרה הספציפי הזה נגיד. כן, היא אומרת לי כאילו, וואי, הוא ככה התעצבן עליי ואני לא הבנתי למה, ואני אומרת לה, למה הוא באמת התעצבן עלייך ככה? ואז בדיוק בזמן שישבנו ודיברנו פעם אחת, כאילו על איך שהוא התעצבן עליה, הוא באמת התקשר והתחיל לצרוח פיצוצים בטלפון, כאילו, איפה את? למה את לא בבית? למה אני צריך פה שעה לחכות לך? מי את חושבת שאת? וזה. ואני לקחתי את הטלפון, אני אומרת לו, כאילו, מה אתה רוצה איתי? אנחנו פה יושבות מדברות, כאילו, אוכלות יחד. את ממש לקחת את ה... כן, ממש לקחתי את הטלפון. כן, כאילו, לא הבנתי מה הוא צורח כמו חולה נפש, ואז הוא פשוט ניתק לי בפנים. ואני יושבת שם והיא מסתכלת עליי עם פחד בעיניים, אני רואה שהיא מפחדת. את רואה את הפחד? כן, ואני אומרת לה, את מפחדת, סתם כאילו מטומטם, מה את רוצה ממנו? ומה היה אחר כך ממש כאילו... אחרי זה 10 דקות, שישבנו כזה קצת כאילו awkward, אז היא פשוט אמרה, טוב, אני צריכה ללכת, ואז היא הלכה הביתה, ולא דיברנו אחרי זה יומיים שלמים. וואו. ואז היא אומרת לי, כאילו, לא היה לי טלפון, הוא נשבר. בואי נחשוב למה הוא נשבר. אוקיי, זה נגיד הסתרה למשל. הסתירה ממך את היומיים האלה, שכנראה אולי גם קרה בהם משהו. אז את אומרת לי שידעת לזהות. אז היו את הסימנים האלה בעצם, שהיא גם סיפרה לך עליהם. בדיוק. אז בוא נגיד, בתור את, שאת חברה קרובה, את מספרת לי כמה שנים כבר, את הרגשת צורך לדווח למישהו, כאילו אחרי שגילית על הדבר הזה? שמי, כן. דבר ראשון, אני הולכת לי, אמא שלי תמיד, כאילו, אני פתוחה איתה לגבי דברים כאלה. היא אמרה לי, דבר ראשון, אל תלכי ותדווחי בשביל מישהו אחר למשטרה או דברים כאלה. את לא יודעת איך היא תרגיש לגבי זה, את לא יודעת אם היא בכלל רוצה ללכת לדווח, את לא יודעת אם באמת מה עובר שם אצלה בבית. קודם כל, לכי תדברי איתה. אז אני, כאילו, התקשרתי לה. אז באמת הלכת לדבר איתה. בדיוק, אני באמת הלכתי אליה הביתה, ישבתי איתה, וגם ההורים שלה היו באותו הזמן בבית. אז ישבתי, אמרתי לה, כאילו, בואי נשב, ספרי לי, הכל טוב בערך לחבר שלך, אני רואה שכאילו, הוא לפעמים קצת מתנהג בצורה לא מכבדת אלייך, בוא נגיד. ואז היא פשוט התחילה לשבת ולפקות. היא פשוט התחילה לפקות, ואני בן אדם שאני לא יודעת איך כאילו להתמודד עם אנשים בוכים. אז אני יושבת שם והיא בוכה, והיא מתחילה לפרוק לי הכל, שהוא כל הזמן צורח עליה, ולפעמים אפילו מאיים עליה במכות, והיא אז כאילו כבר הייתה כמעט בת 18.
אז אני יושבת שם ואני אומרת לה, טוב, תקשיבי, דבר ראשון, כאילו, לכי דברי עם אמא שלך, תגידי לה מה עובר, כאילו, היא צריכה לדעת, זה הבית שלה, היא צריכה לדעת מה עובר על הבת שלה. אז כאילו, אני הלכתי איתה לספר לאמא שלה, וגם אבא שלה היה באותו הזמן בחדר. אז הם לא ידעו לפני. לא. ברגע שבת, את אמרת לה, בואי נלך לספר? כן. ולפני זה היא לא רצתה לעשות את זה? לא. היא ממש פחדה לעשות את זה לבד בעיקר, כי היא פחדה כן, כי היא פחדה, היא פשוט התחילה לפקות, היא לא יכלה לדבר כל כך, היא כאילו... ואת הסברת בשמה כזה? כן, היא גמגמה הרבה, כי מרוב כאילו בכי. אז אני פשוט ישבתי ודיברתי עם ההורים שלה על זה, ואמא שלה אמרה, טוב, אנחנו הולכים לזה למשטרה. אז אנחנו ממש הולכת למשטרה. בדיוק, הלכנו למשטרה יחד, והמשטרה כמובן לא עשו יותר מדי. הם לא היו בכלל בעזרה שלנו, כאילו בכלום. אז אחרי זה, כאילו, המשפחה שלה החליטה לתבוע את המשפחה שלה, הם שלחו כאילו צו תביעה, איך שלא קוראים לזה. כן. ויצא מצב שכאילו, איזה כבר כמה זמן, הם כאילו בבית משפט מדברים וזה, ובסוף המשפחה שלו אמרה בוא נעשה פשרה, שבמקום כאילו לשלם 10,000 שקל על כאילו, איך שעושים את זה? פיצויים כזה? כן, פיצויים על כאילו פגיעה נפשית. אז נשלם פיצויים כאילו ב5,000 שקל ונעבור ותעשו צו הרחקה מהבן שלנו. ובסוף יש צו הרחקה? כן, הם עד עכשיו בצו הרחקה. זה בעצם נפטר כביכול הדבר הזה. בדיוק, וגם בבית משפט התגלה שהוא התעלל בה בצורה כלכלית. מה את אומרת? הוא פשוט... כאילו, ממש הסוג הזה של האלימות הכלכלית. כן, הוא פשוט יום אחד החליט לקחת לה את כל הכרטיסי אשראי, ולא נתן לה להיכנס לחשבון בנק שלה. הוא כאילו שינה את הסיסמה והכל. ונגיד, כל פעם שהייתה יוצאת מהבית ומשנה סיסמה, או מנסה לפחות לשנות סיסמה, להוציא כסף, לשלם, אז ממש נגיד... מנע ממנה את כל הפעולות הבסיסיות האלה. בדיוק, נגיד פעם אחת היא רצה ללכת לסופר פארם לקנות לעצמה שמפו, והיא לא יכלה. בדיוק, או שהיא רצה ללכת לקנות לעצמה משהו, כאילו ב-600 שקל, והוא בא והוא צורח עליה, למה 600 שקל? למה את מוציאה כל כך הרבה כסף? ממש כאילו לוקח שליטה, וזה דברים בדיוק, שלה, וזה כסף שלה בכלל. הוא לא אמור להתערב בדברים האלה. בדיוק, היא עבדה גם, שתביני, אז כאילו, בזמן שהיא עובדת את העבודה של החיים שלה, בו היא הייתה מלצרית. זה קשה. אז בדיוק, והוא בא, והוא צורח עליה בזמן שהוא לא עובד בכלל. את מבינה, הוא פשוט לקח לה את כל השליטה על זה. אז זה גם משהו שהתגלה בבית משפט, שהייתי בשוק שהיא לא אמרה לי. לא, ברור, כנראה, היא סיפרה לך את הדברים, אבל כנראה שלא את כולם. בדיוק. ובדרך הזאת את גילית. אז אחרי שגילית את הדברים האלה, זה העלה בך תחושות כלשהן? זה... אז בהתחלה אני אמרתי לה שמי... אמרת כעס. הרבה מאוד כעס. אני אמרתי לה כאילו בפנים, את רוצה אני ארביץ לו עכשיו, או כאילו מאוחר יותר, מה? כי באמת רציתי להרביץ לו. חשבתי שככה תגיבי. בדיוק, זה ממש עצבן אותי, כי בואי, זה חברה שלי, חברה טובה. את לא היית רוצה שיפגעו בה. בדיוק. בטח שלא... אני כל הזמן, אני יודעת שאני מכירה אותה בתור בן אדם, אני יודעת שהיא כזאת יותר אחת ששומרת לעצמה. אני אומרת לה, זה בסדר לשמור לעצמך, אבל יש הבדל בין לשמור לעצמך לבין שהוא פוגע לך כבר בכבוד העצמי שלך. את לא יכולה בתור... זה מעבר אפילו לכבוד עצמי, זה כאילו... בדיוק, את לא יכולה לתת למישהו, את לא יכולה לתת למישהו לקחת לך ככה את הדברים. זה, דבר ראשון, זה כסף שלך שאת עבדת. נכון. דבר שני, זה החיים שלך. הוא לא יכול לבוא משום מקום רק בגלל שהוא חבר שלך, לבוא ופתאום להשתלט לך ככה לחיים. זה לא בסדר. וזה משהו שהיא הבינה? בדיוק. נגיד עכשיו יש לה כאילו חבר חדש, שהם כבר יוצאים והכל, והיא אומרת לי, שמעי, אני שמה לב פתאום להבדלים בין הקשר ההוא לקשר הזה, כי בקשר הזה, החדש חבר שלה מכבד אותה, הוא הולך יוצא איתנו מקומות. זה משהו שהיא לא הייתה רגילה אליו, כאילו בדיוק. איכשהו התייחס אליי, ככה מגיע לי כביכול. בדיוק. וואו. ואת אומרת שהיא אחת ששומרת לעצמה, אבל הייתה איזושהי השפעה נפשית שאת הצלחת לראות בכל זאת, למרות שהיא שומרת לעצמה? כן. כאילו, אני יודעת שהיא, למרות שהיא בן אדם ששומר לעצמה, אני יודעת שהיא בן אדם כאילו מאוד שמח כל הזמן. היא כל הזמן, רואים את השמחה בעיניים, מבינה? אני לא יודעת איך להסביר את זה, זה כמו שעכשיו מסתכלת ואני רואה שכאילו את השמחה בעיניים, מבינה? אז אני כאילו יכולתי לראות על העיניים שלה שהעיניים אדומות, כאילו פה למטה זה נפוח קצת, כאילו רואים את זה. אבל גם ההתנהגות עצמה, זאת אומרת. בדיוק, כי כאילו היא נהייתה הרבה יותר שקטה ממה שהייתה. כאילו... היא נהייתה בן אדם שונה פשוט, ואני שמה לב לדברים קטנים כאלה, אני בן אדם ששם לב לדברים כאלה. אז כמו שאמרת לי, המערכת הזאת הסתיימה, המערכת יחסים הזאת, כן. אז זה הגיע מאיזה צד? זה הגיע מהצד שלה בעיקר. מהצד שלה, כאילו. כן. והוא, איך הוא הגיב לדבר הזה? הוא בהתחלה ניסה כאילו לדבר איתה לפני שהם עשו את הצו הרחקה, ואז אחרי הצו הרחקה הוא התרחק סופית, והמשפחה שלה עברו כאילו לצפון.
אז עכשיו היא גרה בצפון. סליחה, המשפחה שלו, לא המשפחה שלו. המשפחה שלו עברה לצפון. כן. ומאז כאילו, הם כבר לא בקשר יותר. בכלל, אנחנו לא יודעים עליו כלום. והיום היא מחלימה מהדבר הזה, היא עושה... היא עדיין כאילו בטיפולים אצל פסיכולוגית לגבי זה, אבל היא במקום הרבה יותר טוב עכשיו בחיים. אוקיי, אז אנחנו מתקרבים לסיום הפודקאסט, אז ברצוני להודות למאזינים ולמאזינות שלנו, ובמיוחד למישל, המרואיינת שלנו, שסיפרה לנו ככה את הסיפור האישי, ונקודת מבט של חברה שעומדת מהצד. בנוסף להודות ליוליה, המרואיינת שלנו, שנתנה לנו נקודת מבט מקצועית, לחברי הפרויקט מאחורי הקלעים, לנוגה, חן, נבו ועידו, ואת הפודקאסט הזה אני רציתי להקדיש לזכרה של מירן ביטן, שהייתה בזוגיות רעילה ונרצחה, אז הפודקאסט הזה לזכרה. אמן. אמן. תודה מישל. תודה לך גם. ואני אתחיל בכמה שאלות ככה בקטנה, שנדע מול מי אנחנו עומדים בעצם, אז... יוליה, ספרי לי קצת על התפקיד שלך, על עצמך. איך הגעת לבית הספר שלנו? אני כבר 13 שנה בבית ספר, ובעצם ברקע למדתי קרימינולוגיה ופסיכולוגיה, ואז ככה די במקרה הגעתי לייעוץ. אני מאוד אוהבת את העבודה, אני גם נוסעת רחוק בשביל להגיע לבית ספר שבו אני עובדת. באמת באהבה לתת לילדים ולצוות את מה שהם צריכים בבית ספר. אז אני אמשיך ואשאל אותך, מה כולל התפקיד שלך בעצם ביום יום בבית ספר? אנחנו מדברים אבל ספציפית בהקשר של האלימות והתמיכה בתלמידים, בנערים ובנערות, שחווים את זה ובאים מבתים לא פשוטים כאלה. תראי, נוער שמגיע אליי, לפעמים אנחנו באמת מצליחים לאתר, הם לא בהכרח מגיעים עצמאית, על ידי המחנכים, על ידי המורים שמלווים, שיכולים לזהות איזשהם סממנים, שיכולים להצביע לנו על איזושהי מצוקה, אני בסוף מבררת מה זה בדיוק, וככה למה זה קורה. זה יכול להיות מסימנים פיזיים בגוף, עד להיעדרויות לא מוצדקות, איזושהי ירידה פתאומית בלימודים, כל מיני... איך בסוף תלמיד מגיע איתך לפגישה? כאילו מה... אז הרבה פעמים הילדים עצמם פונים, לפעמים ההורים משתפים אם יש איזושהי אלימות או איזושהי מורכבות בבית, ואז אני יוזמת את הפגישה. כמה התלמידים באמת סומכים עלייך, ומה את יכולה לעשות כדי שהם ירגישו יותר בנוח? כי אמרת שהם לא תמיד באים מעצמם. נכון, בעצם בית הספר נתפס כמקום יותר פדגוגי, נכון. והרבה ילדים ככה אומרים, מה את כבר יכולה לעזור? בטח אם יש מורכבות בבית, אני לא מלמדת את ההורים, רק את הילד. הסיוע שאנחנו יכולים לתת, זה גם סיוע רחב מבחינת שירותי רווחה, שירות פסיכולוגי, אבל בדגש הוא על הילד במשפחה, כי בעצם הוא הלקוח שלי, בגרשיים. תלמידים שהם מגיעים אלייך, עד כמה את באמת רואה שהבית שהם גדלו משפיע עליהם? הבית מאוד משפיע. הבית מגדל אותם מגיל 0, זה מאוד משמעותי. ואם אין בית שפנוי או תומך או מלווה, זה בעצם משאיר את הילד, בטח בגיל ההתבגרות, באיזשהו מקום להתמודד עם הדברים לבד. במקרים שהאלימות היא גם כלפי הילד, אז אנחנו פונים גם למשטרה, ואנחנו כן יכולים להרחיק את הילד מהמשפחה שפוגעת, אבל בגדול זה יותר שיחות ויותר... זה מקרה חירום את מדברת, כאילו. נכון. לצערנו, הסטטיסטיקה מצביעה שהרבה פעמים זה כן ממשיך. אנשים שחווים אלימות או אלימים כלפי אנשים אחרים, הם גם בעברם חוו איזושהי אלימות במשפחה הגרעינית שלהם. איזה כלים את נותנת לנערים האלה בתקווה שהמצב ישתנה? כאילו, מה את אומרת בשיחות? בוא נגיד ככה. השיחות מתמקדות בשבירת הדפוס הזה שהם רגילים בעצם. אנחנו כן מנסים לנתח סיטואציות שיכולות לקרות, או מצבים, בין אם זה סיטואציות שהילד מביא מהדברים שקורים בבית, בין אם אנחנו ממציאים סיטואציה שיכולה לקרות, ומנסים לחשוב איך נכון לפעול, מה מתאים לעשות. ובניסיון באמת שהילד ברגע האמת יוכל לא לפעול על פי האוטומט שאליו הוא רגיל, אלא באמת לנסות ליישם ברגע האמת דפוס התנהגות אחר. אני אותנו מאוד לדעת לגבי העניין הלימודי, מבחינת מבחנים, או מבחינת הרצון ללמוד גם, והבחינה החברתית בכלל, תלמיד כזה, שידוע לך שהוא בא מבית כזה, מבחינה לימודית, כמה זה משפיע? כאילו, אם יש לך דוגמה, או מבחינת מעגל חברים, כמה הם שמים לב, דברים כאלה.
תראי, בלימודים זה מאוד משפיע, כי הרבה פעמים הילד לא פנוי באמת להשקיע, ללמוד, בטח לא לעשות שיעורי בית או משימות. אז אנחנו כן יכולים לראות את זה כאיזשהו סימן של פתאום ירידה בלימודים, או איזשהו חוסר חשק להגיע לבית ספר. ואנחנו באמת מעודדים אותו להגיע, לעשות, לתפקד, כדי לא להישאב למצוקה בבית. מבחינת חברים זה מאוד תלוי אם החברים יודעים, זה לא מקומנו לשתף אותם. אנחנו רוצים לעודד את הילד, כן, לספר לחבר שניים, כדי שבאמת יאהבו עבורו איזושהי תמיכה ואוזן קשבת. ולא תמיד זה בהסכמת, לא תמיד הילד מסכים, ולא תמיד יודעים, אבל גם מבחינה חברתית, ילד שלא פנוי, אז הוא פחות מתקשר, מסתגר יותר, או ההפך, מאוד מאוד מוחצן פתאום בהתנהגויות של כל היום לצאת, כל היום רק בשביל לא להיות בבית. איזושהי התנהגות שהיא חריגה לשתי הקצוות. המורים עצמם, הם מקלים? הם יכולים להקל על ילד כזה מבחינה של לימודית? אם יש אירוע כזה, אני כמובן לא אספר את כל הפרטים למורים המקצועיים, כי זה גם שמירת הפרט על הדברים של הילד. אנחנו כן נשתף את המורים שיש כרגע איזשהו מצב מורכב אצל הילד, ואנחנו מבקשים לגלות רגישות ברמה כללית כזו. ואז כן, אנחנו מצפים שיהיו גמישים יותר בהגשת משימות, שיהיו יותר גמישים מבחינת מטלות שמבקשים. כמובן לא להרפות, כי המטרה שלנו כן לגייס אותו ללמידה, וכן שיגיע ושיתמיד, אבל עם קצת רגישות והרבה גמישות מצד הצוות. אני מאמינה שילד שנמצא במצוקה ומגיע למצב שהוא בא לספר, אז חשוב לו שידעו, וחשוב לו לצאת מהמצב הזה. אני לא רוצה להשלות אף אחד, ולכן אני מראש אומרת שאם זה עניין של פגיעה, אני מחויבת לדווח. כדי שאחר כך לא יהיה באמת מצב לא נעים שהוא שיתף אותי, והוא לא מסכים שאני אספר לאף אחד, אבל אז אני גם לא יכולה לסייע. איך זה עוזר שרק אני אישית יודעת, אני לא גרה איתו בבית. אני לא יכולה לבוא איתו הביתה ולהתעמת מול הגורם האלים. זה לא מקדם אותו. ובעצם אני מסבירה את החשיבות של הדברים. קודם כל, ברצוני להודות למאזינים ולמאזינות שלנו, ובעיקר ליוליה, המרואיינת המדהימה שלנו, שהסכימה בטוב ליבה לעזור לנו וככה להתגייס לפודקאסט. תודה רבה שהזמנתם אותי, זה נושא מאוד מאוד חשוב, וכל הכבוד שאתם מעמיקים וחושפים את זה למאזינים שלכם.